ההפגנה השנייה התקיימה במחאה. הנה יש מי שמרים את הכפפה הזאת, הוא מקים באינטרנט טלוויזיה שכולה, כולה, חברתית. בתוך ההגמוניה הזו יש לא מעט צדקים. הטלוויזיה החברתית היא מודל נהדר של פעולה שמאפשר לנו בכלים של החברה המודרנית להביא גם מסרים אחרים. אנחנו ארגון לשינוי חברתי, אנחנו לא גוף תקשורת. הטלוויזיה החברתית החלה לפעול בשנת 2006 במטרה לסדוק את המיינסטרים התקשורתי וליצור אלטרנטיבה לניצול הכוח התקשורתי לטובתו של שלטון ההון. מצב החברתי, כלכלי, פוליטי הוא נגזרת של סדר חברתי קיים שאותו אנחנו רוצים לשנות. סדר חברתי שהוא כלכלי ביטחוני שלדעתנו כמובן מיליטריסטי, שוביניסטי, שאותו אנחנו רוצים לשנות. כבר 4 שנים הם משדרים באינטרנט מאולפן שנמצא בתוך דירה קטנה בפלורנטין. נעשו כבר יותר מ-300 כתבות ביקורתיות ונוקבות על נושאים כמו מאבקי עובדים, פגיעה בזכויות אדם, הסכסוך הישראלי-פלסטיני ועל שלטון ההון. אחד מהקהלי היעד שלנו המרכזיים זה דווקא אותם פעילים חברתיים שהם לדוגמה פעילים לדוגמה בנושאים של הגנה על זכויות עובדים, אבל הם לא פעילים בתחומים של סביבה, אקולוגיה או נגד הכיבוש. ובאמצעות זה שהם נחשפים לתכנים שלנו, הם מבינים שהכל קשור בהכל. המאבקים לצדק חברתי וחלוקתי, לשוויון ולשלום, מעולם לא זכו לנראות ויזואלית משמעותית בתקשורת הישראלית. אתם בעצם מייצגים שמאל רדיקלי. מבחינתי המילה רדיקלי זה חשיבה מן השורש. כי פשוט המילה הרדיקלי היא לקוחה מהמילה רדיקס, שזה שורש, ואנחנו בעצם מציגים חשיבה מן השורש, חשיבה מעמיקה, ולא באותו כינוי של שמאל קיצוני או לא קיצוני. טלוויזיה אלטרנטיבית אחרת נוסדה לפני 1.5 שנה ברחוב הירקון 70, על ידי קבוצת אומנים המתגוררים באותו הבניין. תקציב בניית חומת ההפרדה, 13 מיליארד שקל, קרוב לתקציב השנתי של משרד הבריאות. היינו נפגשים מדי שבוע גם לנגן ביחד, לאכול ולדבר על כל מיני עניינים, ולאט לאט הבנו שמשהו במדינה הזאת לא עובד כמו שצריך והוא דורש תיקון. היה לי ברור שחייבים לעשות משהו, ליצור אלטרנטיבה. חלקנו עובדים ביום יום בגופי תקשורת גדולים אחרים מסחריים, אבל בשורה התחתונה, הדברים שאנחנו, חלק מהדברים שאנחנו עושים, אי אפשר אף פעם לעשות בחדשות ערוץ 2, שהן חדשות מסחריות, שהן מונעות משיקולי רייטינג, שיש להם מפרסמים. ארגונים ופעילים חברתיים הם בעצם המנוע של המדיה האלטרנטיבית. הם מזינים אותה והיא אותם. יותר ויותר אנשים בארץ ובחול נחשפים לתקשורת האלטרנטיבית הישראלית באינטרנט. כשיש לנו כתבות שהן יותר קשות או יותר סקסיות, עם כותרת יותר מושכת, יש יותר כניסות. אבל ההצטברות של כל הגורמים בהחלט מעלה לנו את הרייטינג שוב, לאט ובהדרגה. יונית לוי, אין לך מה לדאוג. על כאן, החדשות מהארכון 70. תודה רבה. תודה רבה.